ואחר כך הדבקתי. עשיתי את כל המטבח, אז היה לי קו נקי. בגלל זה לא מפריע לי שהוא כאילו יהיה רווח. עכשיו, זה טיפה יותר מ-60, זה 60.5. אוקיי. אז אם הוא מדביק לי קרמיקה מפה, נשאר קצת איזה שלוט. אז מקסימום תשימי את הפס הזה. אתה מבין? אוקיי. מקסימום תשימי את הפס. פינות ככה אני יכולה לעשות. אתה מוציא את זה. רציתי כל כך מטבח כמו פרפקט ליינים שלהם ב-8900. לא, יהיה לך לבן פה, ואין ספק שזה ישנה. ייתן אור. אין ספק. יהיה עולם אחר. יהיה עולם, נכון, גם רעיון. את כל האור, תחזיקי, שנייה, זה מצלם. לא, רבותה, זה בצבע שחור כמעט תהיה. באמת מילה מזעזע, אפשר להפוך את השיין של זה. ללבן, בלי לשבור, בלי להרוס, ויהיה כל השיש בצבע לבן מבריק, יפה, פלטה אחת מבריקה, שיראה כמו חדש, ממש כמו חדש, כמו די דומה, עשינו קטע קטן, אני רוצה שתראו, לפני כן, אני כבר מנצל את הפרסומת שלה, ועשינו כמו פה, אבל יהיה כל השיש, שימו לב, עכשיו יהיה פה. הצלתי את העבודה? ומי עשה? אי! אי! אז לא נזמין אותך. מקצוענית. אנחנו סיימנו את השיש. היה שחור, את זוכרת. לא ישנת בלילה, מהפחד, מהזוועה הזאת. ורבותיי, זה נהיה לבן. תראי איזה יופי. מדהים. את מאמינה? איזה כן. נכון? יפה, נכון? מדהים. כן, את זוכרת איזה שחור. אפילו שאני באתי בבוקר, אמרתי לך, אל תצבי, תשאירי את זה ככה, התעקשת. התעקשת, ובסוף צדקת. באמת צדקת. האמת? עשית, יש לך שכל. אני אפילו בעצמי אמרתי, תשמעי, כאב לי, אמרתי עכשיו, אתה יודע, את כל השיש הזה לצבוע, והוא במצב טוב היה, באמת. מצב טוב, בגלל זה לא החלפתי את השיש, אבל הצבע... הצבע היה מזעזע. אני לא יודע איך... סליחה, אני לא יודע איך עשו שיש בצבע שחור, מה זה? זה קבר. איך עושים דבר כזה? זה המודה. זה האופנה. טוב, זה כמו חדש, תחזיקי, תצלמי אותי. רבותיי, תסתכלו, כמו קוסם, נכנסנו, היה שחור, היה מזעזע, היה פשוט גועל נפש. ועכשיו שימו לב, זה ממש כמו חדש. כאילו שמו שיש חדש. כאילו שמו שיש חדש. היום להחליף שיש חדש, זה שבוע, שבועיים עבודה, זה צריך לבוא לחתוך, זה לפגוע בארון, זה אלפי אלפי שקלים. פה, באנו בבוקר, אמנם סיימנו קצת מאוחר, 5-6-7 שעות, אבל ביום עבודה זה גמור. זה נראה ממש חדש. כמו שאמרתי לך בעוד חודש, אם את רוצה שיגיע לגימור של חלק, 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 את שופכת מים וסבון, נהיה זכוכית אפס, קצת מקרצפת אותו, ואז הוא יהיה חלק, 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 עוד יותר. אבל יכול להיות שלא תזדקקי לזה, זה סתם מיותר, יכול להיות שלא תזדקקי, אלא אין גדול. אבל סך הכל התוצאה היא מדהימה. מה שנשאר לך, אם תרצי, באמת כמובן לעשות ארון דלתות לבנות. פה יהיה איזה, אולי איזשהו... זכוכית עם, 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 עם נוף לים כחול, ותשמעי, יהיה לך פה מקלחה, מטבח חזק, חדש. זה מיוחד, לא רק חדש, אלא מיוחד. יפה, אה? מקסים. מדהים. אני מרוצה. מדהים. אנשים קצת לא מאמינים שאפשר להגיע לרמה כזאת, אבל אפשר. אפשר. תשמעי, אני גם אעשה אותך צלמת. ממש יפה, תראי, שימו לב לזוויות, לזוויות של האור. הנה, תצלמי את הזוויות, תראו את הזוויות של האור, של הברק. שימו לב, את יודעת, את הזוויות אפשר לראות מרחוק. את רואה, רואים ממש את הזוויות. מדהים, תראי את הזוויות של האור, של השקפות. כן, השתקפות גם כן של הקרמיקה.
הקרמיקה מצוינת, אני בעיניי... משתקפת ב... אני בעיניי, חוץ משהיא לא מבריקה, אני איתך, אבל היא לא רעה, היא יפה. יפה, כן. באמת יפה. לבן... היא לא צועקת. עידן אותה ונתן לה נופך פרטי. מה שקט, כמו שאמרתי, אני יכול לתת לך וקס, ואז תשימי או את הווקס הזה, או וקס ממני, ולתת לו קצת ברק, וזהו. דעתי... תראה איך ה... קרמיקה משתקפת באפוקסי. כן, אני שם לב בזוויות. מדהים. שזה כל הכיף. מדהים. מדהים. מיוחד. ממש מיוחד. רבותיי. מיוחד. אפשר על הקרח. לגלוש פה על הקרח. מדהים. לא יומן.